שיעור ראשון בהכנסת טמפון. מטמפון עדינון. זהו הטמפון בעודו תמים ומלא בתותים. לאחר שפתחנו הוא נראה כך. האם זה דגיגון, ראשן, לא, זה ייכנס לך לכוס. כיף. הוראות שימוש. תעשי ידייך כדי לפתוח את העטיפה. יחזי היטב. כל הכבוד. יחזי היטב משני צידי הקו המנוכר. וסובבי. היכן הקו המנוכר רוצה? כבר ניקבנו. זה כבר. טוב, בסדר. משרי חוץ הוצאה עד סופו. בדקי שהפתילים קשורים ומחוברים בצורה איתנה. איתנה? כן, איתנה. הכניסי את קצה האצבע לקצה הטמפון, במקום בו ממוקם חוץ ההוצאה. גוד. כעת, מצאי תנועה נוחה, למשל עמידה. עמידה. כאשר רגל אחת מורמת. רגע, מפריעים לי בזה. כעת, מצאי תנועה נוחה, למשל עמידה. כאשר רגל אחת מורמת, הפרידי בעדינות את צוותי הנרתיק. עטי את הטמפון בזווית כלפי מעלה ולאחור. ושגרי אותו לחלל החיצון. אם את חשה בהתנגדות, שני מעט את הזווית. אם אינך חשה עוד בטמפון, הוא הוחדר במלואו. חוץ ההוצאה צריך להישאר מחוץ לגוף. בצורה כזאת. יש להחליפו מדי 4 עד 8 שעות בממוצע. כל הכבוד לכם, מקבל הרבה הצלחה.